שלום לכולם. המילה בגד היא אותה מילה, אותו שורש כמו המילה לבגוד. ולא סתם, כולנו קצת בוגדים בעצמנו לפעמים כשאנחנו מנסים לעטות פרסונות וללבוש כל מיני מלבושים שהם לא בדיוק מי שאנחנו. זה הסיפור בפרשה שלנו, מגיע כמובן למצב קיצוני. ויקר יוסף את אחיו, ברור שהוא מכיר אותם, והם לא הכירוהו. הם לא מזהים את האח שלהם כשהוא מצליח לעטות עליו תחפושת שלמה של נסיך מצרים וקצת להשכיח את האדם שהוא, את השורשים שלו, את מי הוא באמת, והאחים שלו לא מזהים אותו. זו חוליית קצה ושרשרת ארוכה שיש בה הרבה מאוד הונאה באמצעות הבגד, באמצעות הסתרת הזהות האמיתית. יעקב מגיע לאבא שלו ומתחזה לעשו. איך באמצעות בגד מאור של איזים יצחק חושד, גשנה ועמושך בני, ממשש אותו ואומר, מוזר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשו. מרמה באמצעות בגד, הליכה בדרך שהיא לא הכי ישרה כדי להשיג איזושהי מטרה, איזושהי תכלית. יעקב כמובן ישלם בריבית דריבית, הרעיון הזה של מידה כנגד מידה, שאתה מתייחס לעולם, העולם מתייחס אליך בחזרה. 7 שנים הוא עובד עבור רחל, ואבא של רחל מחליף זהויות ונותן לו את לאה. וזו הייתה רק הפעימה הראשונה. הבנים שלו ישקרו לו, ויהפכו אותו לאב שקול. יהפכו את החיים שלו לטרגדיה כשהבן האהוב שלו מבחינתו, טרוף טורף יוסף, ואיך הם משקרים לו, איך הם בוגדים ככה באמונו, באמצעות בגד, שעשוי מעיזים. או אם נדייק, כתונת הפסים, שעכשיו ספוגה בדם, גדי עיזים, לקחו, שחטו, ועכשיו מביאים ולא משקרים, רק שואלים, הקרנה, כתונת בנך היא. ואומר יעקב, הורדתם את צוותי ביגון שאולה. ועכשיו יוסף משנה את החזות שלו, הופך להיות בן אדם אחר ומצליח להונות את אחיו. יהיה לו קשה להתאפק, הוא הולך לחדר בצד לבכות, כי כמה אפשר להיות קרוע בין זהויות, בין הזהות הזו האמיתית לבין הזהות שאותה מציגים כלפי חוץ. ומדהים כמה רחוק אפשר ללכת, עד כדי כך שאבא לא יכיר את הבן שלו, שאח לא יכיר את אחיו, שיעקב אולי לא יזהה את אהובתו ברגע הראשון. רחוק מאוד אפשר ללכת עם הונאה ועם הפער שבין הפרסונה, בין ההצגה שלנו כלפי חוץ, לבין מי שאנחנו באמת. אני נמצא כרגע בדובאי. מקום מדהים מבחינת התרבות, המורשת, המפגשים האנושיים, ולמדתי כאן על תרבות שניגשת קצת אחרת לעסקים. איך אמר לי אדם שפגשתי השבוע, אחמד אל-מנסורי? תשמע, לעשות עסקים זה מצוין, אבל בתרבות שלנו רגע לפני, תבוא אליי לבית. אולי נלך קצת לדוג ביחד, נשב כמה שעות, ובסוף נגיע לדבר על מה שצריך. בעיניי יש כאן הבנה מאוד עמוקה של הערך של המפגש האנושי, של להיראות כאדם ולראות אדם לפני שאנחנו מגיעים לתכלית ולפונקציה ולכל הפרסונות שאנחנו עוטים, לכל המסכות, נגיע אליהם גם, אבל לאט לאט, בוא נהיה קודם כל עצמנו. בעיניי, אחת הדרכים הטובות להיות עצמנו ולהראות את עצמנו היא גם קודם כל להסתכל על כל אדם שעומד מולנו, קודם כל בתור בן אדם, ואחר כך בתור התכלית והפונקציה שהוא אמור למלא עבורנו. שבת שלום ומבורך.